מדברים, ולא הניסיונות האלו של חברי כנסת לטפל בשוק באמצעים של חוקים. אז בשורה צרכנית בספק, תודה. בכל מקפיא שמכבד את עצמו אפשר למצוא בין הקפואים גם כמה חבילות של שניצלים צמחיים שאחרי מספר דקות במיקרו מהווים חלק נכבד מארוחת הצהריים. אבל מתברר שהם לא תמיד בריאים. אנחנו בדקנו איזה שניצל צמחי עדיף לאכול. הנה הדירוג. שניצלים מהצומח הם כבר מזמן לא רק תחליף בשר לצמחוניים בלבד. כמחצית מהציבור כיום צורך תחליפי בשר למרות שרק 8% צמחוניים. אבל האם המוצרים האלה באמת מהווים תחליף טוב למוצרים מהחי כמו עוף ובקר? לא תמיד. הנה כמה דברים שלא בטוח ידעתם על השניצל הצמחי שאתם כל כך אוהבים. אחוז השומן בשניצלים כמעט כפול מאשר בחזה עוף. השניצלים המצופים בפירורי לחם עברו טיגון, ולכן ערכם התזונתי נמוך יותר. כמות החלבון בשניצלים נמוכה בהשוואה למנה של עוף, בקר או דג. השניצלים הצמחיים על בסיס תירס, כרובית או ירקות אחרים רק נראים כמו שניצלים, אבל מבחינה תזונתית הם לא מחליפים בשר. בשניצלים האלה יש פחות חלבון מאשר במוצרים על בסיס סויה, ומדובר בחלבון פחות איכותי. למה חשוב לשים לב לפני שקונים? בדקו היטב האם השניצלים מאושרים בברזל, אבץ או ויטמין B12, מה שהופך אותם לדומים יותר לבשר מבחינה תזונתית. שימו לב, ישנם שניצלים שמאושרים בחומר הטעם מונוסודיום גלוטומט, השנוי במחלוקת, ועלול לגרום לתופעות לוואי בייחוד בקרב ילדים. גם כמות המלח בכל השניצלים מן הצומח גבוהה יותר, מעוף ובקר טרי. אם בכל זאת אתם לא יכולים בלי השניצל הצמחי שלכם בארוחת הצהריים, הנה הדירוג שלנו. במקום הראשון, שניצל או קציצות בשר 5% של טבעול, שניצל צמחי של שף השוק. גם חזה מן הצומח בדבש או צ'ילי מתוק של טבעול נמצא במקום הראשון, יחד עם הנקניקיות של זוגלובק טבע. במוצרים האלה אחוז השומן נמוך ואחוז החלבון מסויה גבוה יחסית. בנוסף, המוצרים מאושרים בויטמינים, ברזל ואבץ. במקום השני נמצא שניצל טבעול, גם השניצל החדש, הדק החריף ונקניקיות שף השוק. כל אלה מכילים כמות בינונית של שומן, כמות מספקת של חלבון סויה ומאושרים בויטמינים ומינרלים. במקום השלישי, שניצל תירס של זוגלובק טבע ושניצלים של טבעול, תירס, כרובי, טרד, ברוקולי ובטטה. השניצלים מאושרים בויטמינים, אבל החלבון שלהם אינו מסויה, גם אחוז השומן גבוה יותר. במקום האחרון, שניצל תירס, ברוקולי וירקות של תפוגן טבע, ושניצל תירס של חמים וטעים, שלא מכילים חלבון סויה, לא מאושרים בויטמינים, וחלקם מכילים מונוסודיום גלוטמט. מאיה, אז בשורה התחתונה, זה באמת תחליף בריא לבשר? השניצלים שמבוססים על סויה, כן, אפשר לאכול אותם כל יום, הם שווים לבשר, לדג ולעוף, אבל נוספו הרבה שניצלים חדשים, שניצל טירה, שניצל בטטה, כרובית, ברוקולי, הרבה סוגים של ירקות, רובם מבוססים על חלבון חיטה ולא חלבון סויה, והם לא יכולים לבוא תחליף לבשר. למה החלבון הזה כל כך חשוב? חלבון הסויה שווה בערך התזונתי שלו בעצם לחלבון החיטה, הבשר, העוף והדגים. הוא נותן לנו מענה תזונתי מבחינת איכות החלבון שבו, וגם יש בהם, בשניצלים האלה, ברזל, אבץ וב-12 שיש בו בשר. החלבון של החיטה הוא לא נחשב חלבון איכותי, הוא לא יכול לתרום לבנייה של הגוף. מי שהתזונה שלו נשענת לאורך זמן על השניצלים האלה, יכול להרגיש אחרי כמה חודשים נשירת שיער, חולשת שרירים, אנמיה, בילדים, בעיות בגדילה. לא כדאי להסתמך עליהם באופן קבוע. אז עדיף, אז סיכמנו שעדיף את השניצלים הרגילים מהסויה, אבל מי שבכל זאת מתעקש על שניצל ירקות? תראי, השניצל ירקות הזה בעצם רק נראה כמו שניצל, הוא לא באמת שניצל. אז אם כבר, אז רק מדי פעם ולא תמיד, וגם אז כדאי להעדיף את אלה שמואשרים בקצת ויטמיני וברזל ובאבד, שזה לא, שיהיה לזה איזשהו ערך תזונתי, וגם כגיוון, לא תמיד. תודה, מאיה. רובנו לא מקדישים הרבה זמן לשאלה עם איזה מזוודה כדאי לנו לטוס לחול, וחבל, מזוודה שנקרעת באמצע הטיול עלולה להיות חוויה לא נעימה. איך לבחור תיק נסיעות נכון? עדינה גר עם הפרטים. שוק המזוודות בישראל מגלגל כ-60 מיליון שקלים בשנה, ולקראת הקיץ עולות המחירות ב-30%. אם בעבר היו לוקחים מזוודה אחת גדולה לכל המשפחה, היום כל אחד דואג לעצמו ולוקח מזוודה שמתאימה לאופי הנסיעה. בחנויות ניתן למצוא מזוודות טרולי קטנות עם ידית הרמה, מזוודות צ'ימידן על גלגלים שניתן להפוך לתיק גב, ומזוודה גדולה קשיחה ועמידה בפני מים.
המחיר תלוי כמובן בשם היצרן. מזוודת הטרולי היא הפופולרית ביותר, אם לא מדובר במותג, מחירה נע בין 99 ל-600 שקלים, עבור מזוודה ממותגת תשלמו בין 700 ל-3,000 שקלים. הצבע השחור כבר לא פופולרי כמו פעם, והיום הנוסעים מעדיפים מזוודות צבעוניות כמו צהוב, ירוק, אדום או תכלת, כדי לזהות ביתר קלות את המזוודה שעל המסוע. גם גלגלי הסיליקון תפסו את מקומם של גלגלי הפלסטיק המסורתיים. המוכרים ממליצים על הסיליקון כיוון שהוא עמיד יותר בפני זעזועים, לא נשבר בקלות ונוסע חלק יותר על הקרקע. עוד חידוש הוא ליין של מזוודות רכות, הן עשויות מניילון בליסטי שעמיד בפני מים, והכי חשוב, מוריד ממשקל המזוודה. המזוודות שעולים איתם למטוס שודרגו, והיום יש בהן טעם מיוחד ללפטופ האישי. לפני שמשלמים על מזוודה, רצוי לבדוק כמה דברים שיבטיחו שהיא לא תתפרק בדרך משדה התעופה לבית המלון. למרות הדעה הרווחת, ידיות מפלסטיק לא עדיפות על פני ידיות רכות, העדיפו ידית נשלפת שמחוברת מבפנים. ככל שהרוכסן עבה יותר, כך הוא יאריך ימים, וככל שהגלגלים קטנים יותר, כך הסיכוי שהם ישברו קטן יותר. בזמן שאתם בחנות פיתחו את המזוודה, בדקו אם יש ביטנה שתשמור על התחולה במקרה של כניסת מים, ואם יש רצועות ליפוף שישמרו על התחולה במקרה שהיא תיפתח. ומי שלוקח איתו חפצים יקרי ערך, חפשו מזוודה שמאובזרת במנעול שנקרא מנעול קומבינציה. והכי חשוב, שתהיה חופשה נעימה. ואם כבר נסיעות, אז מה ישראלים אוהבים לעשות לפני שהם ממריאים לחופשה בחול? מסקר שנערך עולה ש-37% מהנופשים